היום אנחנו מדברים בענייני בריאות, דברים שהגמרא והרמב״ם כתבו שרובם עדיין נוגעים לימינו, למרות שהתוואים השתנו, שאנשים בזמנן היו הרבה יותר חזקים מהיום, היו מסוגלים לצום שבוע רצוף, היום אף אחד לא יכול לעמוד בזה. היום אנשים שבדורות הקודמים נהגו לצום וללמוד ולתפקד כרגיל, עדיף היום שישבו ילמדו תורה ויצומו פחות. אלא אם כן יש אדם שהוא במקרה מיוחד, הוא חזק מאוד וזה לא משפיע עליו, אז ודאי שעדיף שניהם, כן? זה ברור. אבל מי שמרגיש שהלימוד שלו יורד, לא שווה. לימוד תורה כנגד קודם. אז היום המציאו תחליף. כיוון שיודעים שאנשים חלשים, קשה להם לצום, אז עושים תעניות דיבור. לא מדברים. כל היום הוא יושב ולא מדבר כלום. לא מדבר בין בהפסקה, לא מדבר בין לבין. הוא רק מדבר דברי תורה, זה גם כן סוג של תענית. היה מעשה עם שניים מגדולי ישראל, אחד קראו לו אבך, בית חדש, והשני היה חתן שלו, קראו לו עתז, תורי זהב. והם המפרשים של שולחן ערוך, וכל ההלכה שלנו וכו'. אז אבך ראה שאתה זה אחד מהתלמידי חכמים הכי חשובים שיש, הוא חיתן את הבת שלו איתו. ובסוף הוא הבטיח לו ביום החתונה שהוא מתחייב לו 5 שנים על ארוחה בשרית כל יום. היום אנחנו צוחקים, ביג דיל, ארוחה בשרית, מה זה מה שאתה נותן לי? היום כבר הוא רוצה מכונית, רוצה חליפות, רוצה וילה, לא טוב לו. אז היה חיי צנע, 400 שנה, משהו כזה מדובר. ארוחה בשרית, זה היה בשבילו פרס. אז הוא נתן לו ארוחה בשרית במשך חלק מהתקופה, שנתיים, שלוש, ואז הוא ירד מנכסיו, והוא החליף לו את הארוחה בשרית בתחול. תחול. מה זה תחול? ספלינט, נכון? ספלינט אומרים באנגלית. תחול. זה סוג של בשר, אבל זה כזה על ריק. זה לא מלא, זה לא בלוף. בקיצור, אחרי חודש שומעים כולם בעיר שהחתן לוקח את חמיו לדין תורה, שולח לו הזמנה לבית דין. כל העיר רעשה וגעשה, איך ייתכן כזה דבר? איך יעלה על הדעת כזה דבר? בגלל שהוא לא נותן לו חתיכת בשר ביום, הוא קורא לו לדין תורה? כל העיר רועשת. דנו הדיינים אם תחול זה נקרא בשר או לא. מה יצא בסוף? פסקו שתחול זה חלק מהבהמה, זה בשר, גם אור זה בשר, הכל זה בשר. בדרך, ביציאה מבית דין, שואלים אנשים את התז, איך אתה על דבר כזה תובע את גדול הדור? מה זה? חמך, גדול הדור, איך זה יכול להיות? תלמד אותנו, מה קורה פה? הוא אמר להם, בגלל שבתורה כתוב שלימוד תורה כנגד כולם, סימן שזה הדבר הכי חשוב אצל הקדוש ברוך הוא. כיוון שזה הדבר הכי חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, רואים גם שביטול תורה זה העבירה הכי חמורה שיש. רואים שזו השאלה הראשונה במשפט בשמיים, האם קבעת עתים לתורה? רואים שהתורה החמירה בזה מאוד מאוד, זה לא עניין של הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה, הוא כותב שם שאפילו אדם גוסס, כבר עוד יום יומיים נשאר לו לחיות, הוא עדיין מחויב ללמוד תורה. אני המחזר על הפתחים, בקושי מביא את הלחם לילדים לאכול, עדיין חייב ללמוד. איפה יספיק לו השעות אם הוא ילמד לאסוף צדקות? זה בא לפני הכל. אין הנחות, ככה כתוב. אז אומר להם התז לעם, לעיר, כיוון שעשינו הסכם ביום החתונה שהוא מתחייב לי על ארוחה בשרית, ואחרי זה שהוא החליף לי את זה בתחול, הרגשתי שבשעה האחרונה של היום אני לא מרוכז טוב בלימוד. יש לי חולשה. אני נחלש בלימוד. אני מרגיש שהתחול הזה לא מחזיק אותי כל היום כמו הבשר. פחדתי שחמי ידונו אותו בבית דין של מעלה על זה שאני לומד קצת פחות טוב תורה כל יום. כיוון שאני אוהב אותו מאוד, ידעתי מה יהיה הפסק של הדיינים פה. לא צריך להיות גאון לדעת שבעולם הזה יפסקו שתחול זה ברזל, שזה בשר.
אז העדפתי שיהיה דין למטה. למה? יש כלל בתורה. אם יש דין למטה, אין דין למעלה. אם דנו אותך בבית דין של מטה ופסקו לך לשלם כנס מגוחך, הרווחת. אם לא היו דנים אותך, היית מגיע לשמיים, מי יודע מה היית מקבל. דנו אותו פה, ויצא זכאי. עכשיו שיש פחות תורה, הוא זכאי, יש לו פסק דין, גמרנו. ככה זה עובד. אז אנחנו רואים שזה לא דבר של מה בכך. בכל מקרה, נחזור לעניין שהתחלתי, אז הטבע של האנשים היה הרבה יותר חזקים מהיום. לא רק זה, הגמרא מביאה לאחד הרבנים שהוא היה זקן, והוא כבר זקן, הוא הולך ושני תלמידים מחזיקים אותו. אתם יודעים, הזקנים תמיד יש איזה אחד שמחזיק אותו, אז יש שניים. מחזיק אותו אחד מימין, אחד משמאל, ואיפה שהוא הולך, הם משמשים אותו. כתוב שהרב, אפילו אם הוא רוצה להיות ענב, ולא אוהב שעושים בשבילו דברים, אסור לו למנוע מאנשים לשמש אותו. למה? הוא מונע מהם טובה. זה כמו שמי שבא רוצה לתת צדקה, ואומר לו, לא, לא רוצה, לא, עזוב. למה לא? עכשיו אולי הצדקה הזאת הייתה מצילה את חייו עוד 10 דקות. חס וחלילה, עוד שעה יהיה פיגוע, תראה, הבן אדם הזה הלך, זה יכול להיות $50 האלה שהוא היה נותן, היה מונע את כל הגזרה. כן? יש מחלוקת בין החכמים אם מותר לקבל ממחלל שבת צדקה או לא. על גויים כתוב מפורש שאסור. למה? כל הזכויות של המצוות והתורה שלנו הולך אליהם, ושהם מתחזקים אנחנו סובלים עוד יותר. יש דין עלינו בשמיים, כתרוג. לכן אסור לקבל מהם צדקה. כיוון שאנחנו לא רוצים להעליב אותם ולפגוע בהם ויגידו מה זה, גזענים אתם? אתם לא רוצים, הכסף שלנו לא ירוק? אז לוקחים מהם משום דרכי שלום. מה זאת אומרת דרכי שלום? שלוקחים ממנו, רק מה? בכסף שלוקחים מהגויים צריך לתת אותם לעניים של הגויים. הרי היה בתי תמחוי ליהודים. יבוא לך עכשיו איזה גוי להיכנס, מה תתגרש אותו? מה תגיד לו? מה, אתה לא יהודי, אסור לך לקבל ארוחה בחינם? מה עושים? מקצים את הכספים שהגויים היו תורמים? גוי לגוי, יהודים ליהודים. מחלל שבת, 7 פעמים כתוב בשולחן ערוך, מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. זה הפסק, זה לא, אין פה חוכמות. ככה דנים בשמיים. האם מותר לקבל ממנו צדקה או לא? זה השאלה. חלק מהפוסקים אומרים שאסור. לא לוקחים ממנו, וחלק אומרים שמותר. אלה שאומרים שמותר, גם הם לא כל כך פשוט, ככה אומרים אין שום בעיה. מה בכל זאת גרם להם לפסוק שמותר? בוא נחשוב. הרי אתה רואה שרוב הדעות שלא לוקחים כזה כסף, של חילולי שבת. אז מה פתאום כן מותר לפי חלק מגדולי עולם? כיוון שבזכות זה שתיקח מאותו אחד שעושה עבירה חמורה הצדקה, יכול להיות מאוד שזה יפתח לו זכות בשמיים להתקרב להשם. כי להתקרב להשם צריך מתנה גדולה מהשם. אנשים חושבים זה במקרה הייתי שם אז חזרתי בתשובה. אם לא הייתי בא אז לא הייתי חוזר, לא נכון. הקדוש ברוך הוא החליט שהוא רוצה לעזור לפלוני אלמוני לחזור בתשובה. הוא מתחיל לעזור לו, שולח לו שליח, הוא נותן לו לראות איזה דיסק, איזה זה, מתגלגל לו לאוטו איזה דיסק. זה כבר תהליך שהקדוש ברוך הוא מתקיף אותו מכל הכיוונים. מתחיל לתת לו תאונות, 4 פנצ'רים ביומיים, רמזים שהאדם מתעורר. הביזנס זה נגד השכל מה שקורה. כל זה מתוך אהבה לאותו אדם. בדרך כלל, איך נפתח לאדם זכות? או שהוא עשה איזו מצווה גדולה מאוד, שהקדוש ברוך הוא אהב אותה מאוד, ואז הוא אמר, אתה יודע מה, המתנה שלך יהיה שאני אזכה אותך להכיר איזה דרשן גדול, או איזה ספר מעניין, שיפתח לך את העיניים. הנה עובדה, האחרים לא ראו. לא ראו, אתה רואה שצריך בשביל זה מתנה, זה לא צחוק. או זה, או שבשמיים האבות והסבות של אותו אחד, שהם כן היו צדיקים, בוכים עליו יום ולילה. מתחננים עליו, תן לו זכות, תן לו זכות, תן לו זכות. רואים הרבה פעמים, שבדור, אתם יודעים, שבאו הסבות שלנו לארץ, כמעט כולם היו שומרי שבת, זה ידוע. דור, 2 דורות אחורה, כולם היו מסורתיים, שומרים, תפילין, חגים, יום כיפור, צמים. לפני שהתחלנו להידרדר בצורה רצינית, כמו שקרה ב-50 שנה האחרונות, אז הם שמרו את המצוות.
רואים הרבה פעמים שהם אותם אלה שהם נפטרים כמה שנים אחרי, כל הנכדים מתחילים לחזור בתשובה, מצד האמא, מצד האבא, מצד ההוא. מה שעוד רואים מעניין גם, שמי שאסף את האהבה מהבנות שלה, אז הנכדים של אותה, שבאים מאותה אישה, יש להם יותר זכות והם חוזרים בתשובה. ומי שהיא לא אהבה, לא, אני ראיתי, עשיתי על זה מעקב פעם. מאוד מעניין. אז רואים פה שזה גם פרס לאותו צדיק או צדקת שנפטרו. לא כל אחד זוכה, לא כל הבני דודים זוכים. לא כולם. חלק כן וחלק לא. ורואים שזה בדרך כלל באים פתאום ארבעה אחים, כולם חזרו לשואה, זה דברים מעניינים. או רובם. זה לא מדע מדויק, אי אפשר להצביע ולדעת בוודאות. אבל אמרתי לכם, זה תלוי בכמה דברים. אחד מהם זה מה שהאדם עשה, זה מעשה גדול. מעשה גדול שהאדם עשה. אני למשל, יש כאן איזה בחור, אני לא יודע למה הוא כבר לא בא להרצאות, חבל. אבל אני סיפרתי לכם את זה בכל המועד סוכות, לא פה, זה היה במקום אחר, שאני 20 שנה באמריקה. בשנה הראשונה היה לי נגיד איזה פנצ'ר שניים, אחר כך, כבר אני יודע, זה 19-18 שנה, שום פנצ'ר, כלום. האוטו, הצמיג משתפשף, מחליפים צמיגים, לא היה פנצ'ר, בדרך נס, כל כך הרבה שנים. לפני שנה, בדרך לסמינר, היה יום שישי. יום שישי, ואתם יודעים, סמינר, ניו ג'רזי, טראפיק של הוויקנד. פתאום, אני מגיע למלון, מכנה את האוטו והכל תחת לחץ של הטראפיק, כבר צריכים מהר להתכונן לשבת. ביום ראשון אני יוצא לאוטו להביא משהו מהאוטו וזה, אז אני רואה האוטו יש לו פנצ'ר בסמינר. אז אני חוזר, אני אומר לאנשים שם, הנה יש לי פנצ'ר באוטו וזה. נכנס להרצאה, יוצא, אני בא ככה לבדוק מה הבעיה, תקנו לי את הפנצ'ר. מי? הבחור שכזה תיקן את הפנצ'ר. לקח את המפתחות שלי מהבן שלי, הלך, החליף, שם גלגל ספר, תיקן אותו. נו, יפה, נכון? מעשה יפה, לא ביקשו ממנו, הלך, התנדב, בשקל, גם לא בא לקבל כבוד. אוקיי, אבל עוברת שנה, עוד פעם סמינר, עוד פעם יום שישי, 40 דקות לפני שאני מגיע למלון, האוטו מתחיל לרעוד. בהתחלה רעידות קטנות, כעבור 10 דקות כבר רעידות חזקות, עד שזה כבר הגיע מצב שכאילו... אתם מכירים את הפטישי האוויר האלה שקודחים ברצפה, איזה רעש שהם עושים? אי אפשר להחזיק את הרגל מרוב שהאוטו רועד. אני פוחד, מה, אני עכשיו עם ילדים, סמינר, אני לא מגיע לסמינר, הלך לסמינר, מה? זה כל הסקג'ואל והפרוג'קטור והכל, הכל מרס. אני בלחץ. בסוף, בדרך נס, אני מגיע למלון. יום ראשון, מה אני רואה? פנצ'ר. שנה הבדל. ערב סמינר. חצי שעה לפני שבת, שעה לפני שבת, פנצ'ר אז, פנצ'ר עכשיו. אני נכנס להרצאה, אני יוצא מההרצאה, בא לאוטו החוצה, מה אני רואה? החליפו את הגלגל. מי החליף את הגלגל? אותו בן אדם. מה אתה אומר על זה? מקרה יכול להיות כזה דבר? אותו בן אדם. אה, שמה, אמת מה שאני מספר? אתה עד. נו, מה אתם אומרים על זה? שמעתם פעם סיפור כזה מוזר? יום אחד ישיבה בארץ מקבלים טלפון. כן, שלום, אני רוצה לתרום לכם סכום כסף גדול, חילוני בקו השני. מי אתה? קוראים לי כך וכך. לפי צורת הדיבור הגבאי של הגזבר של הישיבה הבין שזה לא חרדי מדבר איתו. אז תראו, כמה פעמים קרה כבר שחילוני מתקשר לישיבה בלי שהם ירדפו אחריו, בוא תעזור, תן צדקה, והוא מציע סכום גדול לישיבה, והם לא מכירים מי הוא בכלל. לא שהוא איזה מתפלל שם בחגים או משהו. Out of nowhere. אז ההוא הגזבר, מה הדבר הראשון שבא לו לראש? יש כאן איזה מתיחה. הוא מתחיל לחקור אותו בטלפון שלא יבזבז לרב את הזמן, וזה חוקר אותו, אז ההוא כבר מתחיל להתעצבן. אומר לו, תגיד, אתה רוצה את הכסף או לא? הוא אומר לו, בכמה כסף מדובר? אומר לו, 80 אלף דולר. סיפור, לפני הרבה הרבה שנים, זה היה 20 שנה, 15 שנה. 80 אלף דולר, אני רוצה לתת לכם צ'ק. מהר מהר עשו איתו פגישה. לא, מהר מהר עשו איתו פגישה. יושבים וזה. עכשיו שהוא הולך ומסתובב במקום, הוא רואה איך לומדים שם הבחורים.
אומר, אתה יודע מה? מצחן בעיניי איך אתם אוהבים את הדת, וזה 100,000. 100,000 דולר. שואל אותו, תגיד, אני חייב, אני מאוד סקרן. איך הגעת אלינו? אומר, הייתי במספרה, וחיכיתי בתור, ויש שם עיתונים. לקחתי איזה עיתון, התחלתי לקרוא, ופתאום ראיתי שיש כתבה על הישיבה שלכם, שאתם גם נותנים אוכל לעניים של השכונה, וזה. מצחן בעיניי. אומר לו, עיתון עלינו? לא יכול להיות, הוא אומר לו. עשו עלינו רק כתבה אחת לפני 15 שנה, באיזה עיתון שבכלל הוא היה קיים רק 3 שבועות, עיתון שנפתח, עיתון דתי. באו, אמרו, אתם רוצים שנעשה לכם כתבה על הישיבה פה וזה? נשים לכם בעיתון פרסומת. זה היה לפני 15 שנה, מסכנים, 3 שבועות הם הריצו את העיתון, ונפלו ולא, ופשט את הרגל. איך יכול להיות שקראת? אומר לו, חביבי, כך וכך היה. אז הוא מתחיל לשאול אותו על הכתבה. כן, היה תמונה, היה זה, ראינו את ההוא, ראינו את ההוא. אומר לו, כן, זה הכתבה מלפני 15 שנה זה שוכב אצל הספר. העיתון הזה. למה יצא העיתון הזה? 3 שבועות, מה הם הספיקו לחלק? 200 עותקים? מה העיתון הזה? עיתון חדש, עיתון מקומי. בשביל שיגיע לידיים של הבחור הזה, בזמן הנכון, בעוד 15 שנה, שיבוא וייתן תרומה. עכשיו חוזרים לשאלה שהתחלנו. מותר היה לקבל ממנו את התרומה או לא? זו השאלה. אלה שאומרים שמותר, טוענים שבזכות זה, פותחים לו זכות. אם לא תיקח ממנו, מה הוא יעשה בזה? יקנה צ'יזבורגר, יקנה חזיר, ילך לטורקיה, ילך לקזינו בשבת. מה יעשה בזה? ילך לכדורגל בשבת. יקנה בזה עיתונים של תועבה, מה יעשה בזה? יקנה עוד 5 טלוויזיות. אני ראיתי הרבה דברים מעניינים בעולם הזה שמצחיקים אותי, אבל בלי להגיד איפה, בביקור שלי עכשיו בקליפורניה הייתי באיזשהו מקום, יש שם טלוויזיה בתוך הקיר, עשו מחור בתוך הזה, ויש לה מגן מזכוכית בתוך השאוור. שומעים? בצד של השאוור, יש שאוור נגיד, ככה, זה ג'קוזי כזה, ובתוך הקיר, זאת אומרת, אדם שיושב באמבטיה זה בפנים שלו. והעדים של השאוור, זה מוגן שזה לא ייכנס לה בפנים מים. גם מה השקיעו בשביל שבטעות הוא לא יהיה 5 דקות במקלחת ויפסיד אולי איזה פרסומת. איזה טיפשות. איזה טיפשות. קיצור, אז אלה שטוענים שאסור, אז מה הם עושים בכסף? קונים בזה דברים שהם לא, שזה לא שייך באופן ישיר לתורה. סבונים, חומרי ניקוי, צלחות פלסטיק, משלמים את החשמל, דברים כאלו. המנקים, זה גם כן צריך לישיבה. אם לא יהיה זה, אז יצטרכו להביא את זה ממקום אחר, זה עוזר לישיבה. אבל לא מקפידים להקפיד, להבדיל בין כסף לכסף, כסף כשר וכסף של שבת. פעם בדורות הקודמים יש הרבה סיפורים על צדיקים שהיו מחזיקים את השטר ויודעים עליו אם הוא כשר או לא, ומבדילים ביניהם ככה. היום איפה יש כאלה אנשים? היה. הסטייפלר, אבא של רב חיים קניבסקי, שמעתם עליו? או לפני 20 שנה היה חי, אני חושב, 20-25 שנה, לא יודע בדיוק את תאריך פטירתו. יעקב קניאבסקי, מי שנכנס אצלו לחדר דאג לבוא עם כובע, גם אלה שלא הלכו עם כובע שחור, כשבאו אצלו שמו את הכובע להסתיר את המצח. הוא היה מסתכל במצח של האדם, בתוך שנייה הוא היה קורא אותו, והוא היה מסתער שם על אנשים בשאגות, צא מפה, צא מפה נבל, צא מפה רשע. הוא היה רואה עליהם מה הם עושים. אנשים היו באים ככה עם הראש למטה, ממש ככה. בזמן המלחמה, מלחמת יום כיפור, היו קבוצה של חיילים בחווה הסינית, היה שם מצור של המצרים, היו טובחים בהם, הביאו לו רשימה של איזה 30 וכמה חיילים שיברך אותם, שהם ממש פיקוח נפש. אז הוא התחיל לברך את הראשון, את השני, הגיע לשביעי, מחק אותו עם העת, ככה עשה עליו קו, המשיך, מחק עוד אחד, המשיך, מחק שם איזה 7 חיילים. אומרים לו, למה כבודו מחק אותם? אומר, הם כבר בעולם הבא, נפטרו כבר, זהו. אחרי כמה שעות שהתבררו ממדי האסון, אלה באותו זמן כבר היו מתים.
לרוח הקודש גמור. הסטייפלר הזה, מרוב שהוא אהב ללמוד תורה, לא נהיים ככה סתם. לא כמו כל הבבות המזויפים האלה שבאים, שמים הודעה בעיתון, שיבואו לקבל אותם. צדיק בעל העיר. צדיק בעל העיר. רק על המודעה הזאת, אוי להם מה יהיה להם בעולם הבא. רק על המודעות האלה ששמים עליהם, שהם מסכימים. כל המזויפים למיניהם. יש גם אמיתיים. אבל הדור שלנו פרוץ בהרבה נוכלים. בקיצור, הסטייפלר מרוב שהיה אוהב ללמוד, הוא לא היה מפסיק לרגע. הוא נולד ברוסיה, הוא היה ברוסיה, אז שהוא היה נער, הם באו כל הישיבה לבית של הראש ישיבה לאיזה סעודה, סעודת מצווה. אז כולם מדברים אחד עם השני, עם הרב, מדברים, והוא עם הגמרה, ככה בפנים. אז אשתו של הרב אומרת לתלמידים, כל אחד פה צריך ללמוד מיאנקלה, הוא היה נער עוד, יעקב, איך אוהבים תורה, שבכל מצב, אפילו שהוא היה צריך להתרגש, הוא יושב עם הראש ישיבה בשולחן, לא מעניין אותו כלום, רק התורה. אז פתאום היא לוחשת להם, תראו איך עכשיו אני מוכיחה לכם שהוא בכלל לא בעולם הזה. היא אומרת לו, יעקב, למה לא באת אתמול לברית של הבן שלי? הוא מסתכל עליה, אומר, סליחה, היה אתמול הברית? היא ילדה לפני שבוע. היה אתמול ברית, למה לא באת לברית? אני מצטער, לא ידעתי, שכחתי. היא אומרת, אתם רואים, הוא בכלל לא יודע שנולדה לראש ישיבה שלו בת. נולדה בת, אני שואל אותו על הברית, הוא לא ידע, עד כדי כך הוא לא בעולם הזה. תארו לכם כזה דבר, אתה בישיבה, אתה רואה את הראש ישיבה שלך, קודם נולד לו, כולם, מזל טוב. הוא בכלל לא ידע. נו, מה אתה רוצה יותר מזה? בקיצור, יום אחד, עם מח שימם הרוסים הקומוניסטים האלו, היום מגייסים גם יהודים לצבא. אז גייסו אותו בעל כורחו, לקחו אותו לצבא. תארו לכם יהודי עדין כזה, מלומד בתורה עם כל הקוזקים האלה, כל הזרע המלאק, הגורילות שם. מביאים אותו לשם, על השבת הראשונה, נותנים להם כבר משימות למחר בבוקר. הוא אומר למפקד, סליחה, אני יהודי, ואני שומר שבת. הוא אומר לו, תשכח מזה, בצבא אין כזה דבר. הוא אומר לו, אין, אני משרת את המפקד העיקרי. התחיל לתת לו נאום, והוא מתעצבן ומבקרים. בסוף הוא אומר לו, סליחה, מה שלא יהיה, אני את השבת אשמור, זה לא משנה. לא אכפת לי חוץ מזה כלום. אז הוא אומר לו, אתה יודע מה, אני מוכן לתת לך לשמור שבת. אתה תהיה החייל היהודי הראשון שיכול לשמור פה שבת אצלנו בגדוד. נו, מה? מה התנאי? שכל החיילים יעברו עם הקט של הרובה, ויתנו לך מכה בכל הכוח על הראש. אם אתה מוכן להוריד את הראש שכולם יעברו ויתנו לך מכה על הראש, אתה תוכל לשמור פה שבת. הוא לא ייסס לרגע, אמר ודאי, בטח. פיקוח נפש, זה מכה כזאת עם הרובה בראש? אמר בטח, אני מוכן. ואלה אין להם רחמים, תחשוב איזה אכזרים. הם עברו אחד אחד ונתנו לו עם הקט של האקדחים ושל הרובים בראש. כולו שותה דם, זרמים של דם יורדים לו מהראש. למה אני מספר לכם את הסיפור הזה? הם היו עמומים, עשו איתו עסקה, אז נתנו לו כבר לשמור שבת. אחר כך לימים, הוא אמר שזה היה הרגע הכי מאושר בחיים שלו, שהוא הרגיש הכי הרבה קרבה להשם באותם דקות שנתנו לו את המכות בראש. אתה מבין מה זה פה? מה מדובר פה? ככה מגיעים לרוח הקודש. לא שאיזה עיתונאי עושה עליך כתבה בעיתון ולמחרת כל הארץ רצים אליך לקבל קמיה. היום, לצערנו הרב, היום הדור הוא כל כך ירוד מבחינה רוחנית, שרוב המפורסמים למיניהם, אני לא אומר שמות, לכן אני לא מדבר לשון הרע על אף אחד, אני אומר את המצב באופן כללי, שרוב המפורסמים שקוראים להם הרב הגאון והרב הדגול וההוא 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 וההוא, חלק מהם לא יודעים אפילו תוספות אחד לפרש בגמרא. אומר לכם, אני באחריות מה שאני אומר. ולא רק זה גם, כל הסיבה שנהיה להם שם, בגלל שיש להם איזה חבר במערכת של העיתון החרדי, שכותב עליהם ומצלם אותם ועושה אותם בבות, ועם השנים הם בנו לעצמם שם. תבוא, תעשה להם בחינה, תראה, הם לא יודעים כלום. שום דבר. וזה אנשים הופכים. והם מתפרסמים.
הבבות, המקובלים, יש להם מזל שיש חילונים. אם לא היה חילונים, מי הבא אליהם? אחד בן תורה הולך לבבא? מתי ראיתם כזה דבר? עצם זה שבן אדם מגיע לכזה שפל שהוא צריך ללכת לעמוד בתור בשביל איזה בבא, שייתן לו איזה מים ועובד עליו בעיניים, תשים עלים ותעשה ככה. עצם זה שמגיעים לשטויות האלה, זה כבר מראה שהבן אדם הזה אין לו תורה. כי מי שלומד תורה ברצינות, הוא יודע, הקדוש ברוך הוא מלוך כל הארץ כבודו, מה אתה הולך לברוקר? הבעל הבית של המשרד הוא חבר שלך, דוד שלך. מה אתה בא לברוקר, זה שעובד אצלו? תבוא אליו, מה? אתם יודעים, לפעמים זה עוזר אבל. לפעמים. איך זה עוזר? איך? לפעמים הקדוש ברוך הוא אין לו ברירה, הוא עוזר לבן אדם בזכות זה. למה? אני אתן לכם משל, תבינו. פעם היה מלך, בזמנם לא היה כמו היום, הירס, מסודר, גובים חובות, טקס ריטרן, לא היה את זה. היו הולכים לעסק-עסק, וקובעים לו כמה, לפי הערכה שלהם, היו רואים איך העסק מתנהל, והמלך קובע לו מס, כמה הוא צריך לשלם כל שנה. אז זה אחד, התחמק ממיסים, בדקו שהוא לא שילם השנה. שלחו לו שוטרים, מגיעים אליו לעסק, מה הוא אומר? אין לו מה להגיד, אין לו, תפסו אותו על חם. אז המלך אומר לו, עכשיו אתה צריך לשלם כנס ענק, לא יודע, פי חמישה, פי עשרה ממה שהוא היה צריך לשלם. גומר אותו, חסכונות של כל השנים הלך. אשתו אומרת לו, שמע, תהיה פיקח, בוא נעשה איזה סל, סלסלה, פירות, פיסטוקים, דברי מתיקה, מכתב של התנצלות, בקשת סליחה וחנינה מהמלך, תבוא לארמון, תיפול לרגליו. נו. שים את הדברים, תבוא, תבכה לרגליו. לא יכול להיות שהוא כזה אכזר המלך והוא ישלח אותך ככה. אמר לה, את יודעת מה? מה יש לי להפסיד? בואי נעשה באמת כזה דבר. הוא בא למלך, יורד לרגליו, המלך היה גם למזלו במצב רוח טוב, ראה שהוא הכין לו ומקורא את המכתב, אומר לו, אוקיי, אני נשלם רק את מה שהיית צריך, ואני מוכל לך על הכנס, אבל שלא יקרה לו עולם כזה דבר, נשק לו את היד והלך. החבר שלו, שהיה מסובך באותה צרה, שמע ככה, אשתו אמרה, למה אתה מחכה? מהר תכין סלסלה. תכין סלסלה ברות של המלך. הוא מכין סלסלה, אתם יודעים, הכל בחיים זה טיימינג. בבורסה זה עניין של שניות. נכנסת בשנייה לא נכונה, יצאת בשנייה לא נכונה, הכל שניות, בסוף. צדקת במה שהתחזית, אבל טעית בארבע שניות, חמש שניות, שלוש דקות, זה הכל עניין של תזמון. ההוא המסכן הגיע, שהחיילים בדיוק עמדו עצבנים ככה בשער, לא, עכשיו החייל, הוא בחיים לא ראה את הארמון השני, אז הוא מגיע, רואה חייל עומד ככה, וזה מדהים, וכובע כזה, הוא חשב שזה המלך. ישר הוא רץ, מנשק לחייל הזה את הרגליים, נותן לו את הסלסלה, והמלך יושב עם אשתו במרפסת, מסתכלים למטה וצוחקים. הטומטם הזה בא לחייל הזה וזה. אז עכשיו אשתו אומרת למלך, מה, אתה רוצה למחול לו לטיפש הזה? זה צריך להוסיף לו כנס. אז המלך אומר לה, לא, אני חייב למחול לו. למה? אם אני לא אמחל לו, הוא ילך יספר בכל הארץ שאיזה מלך אכזר, נשקתי לו את הרגליים, הבאתי לו סלסלה, זרק אותי כמו כלב, לא נתן לי הנחה. הוא חושב שזה המלך. מה אני אשם שהוא טמבל? אם אני לא אמחל לו על החוב, כולם יגידו אין. זה אותו דבר עם הרבנים המזויפים. לפעמים אתה בא למזויף כזה, אבל אתה לא יודע שהוא מזויף. אתה בא מכל הלב, אתה נותן תרומה, ואתה מאמין בצדיק. הקדוש ברוך הוא רואה, אומר מסכן, מה הוא אשם שהוא צר אופקים? הוא לא יודע להבדיל בין רב אמיתי לבין בלוף. אז המסכן הזה, כיוון שהוא באמת יש לו אמונת חכמים, והוא שמח על הנוכל הזה, אני עוזר לו anyway. והנוכל כבר הקדוש ברוך הוא ייפרע ממנו. ככה זה עובד. גם לפעמים יוצא מזה משהו טוב. אבל הכי טוב, ישר לקדוש ברוך הוא. כתוב בתורה, שאם בא אני למשל, ונותנים לו צדקה, אחרי שהוא הולך, זה זמן טוב לבקש בקשות מהשם. למה? מה כתוב בפרשה? כי בגלל הדבר, כתוב נתון תיתן לו, אל תקפוץ ידך, אל תקמץ איתו, תן לו את כל מחסורו, כן? מה שהוא צריך.
כי בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך בכל מעשי ידיך. פסוק מפורש. אז מה עדיף? לסמוך על אנשים בשר ודם? מה אומרים כל יום בתפילה? אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. אדם בעצמו הוא יודע מה יהיה איתו. תצא רוחו, ישוב לאדמתו. עוד לפני שהוא יעזור לך כבר תצא רוחו. מה אתה בוטח בו? אל תבטחו בנדיבים. זה המציאות. שאדם צריך לדעת במי באמת לשים את מגמתו. טוב, נחזור לעניין שהתחלנו איתו. הרמב״ם סיכם את, את כל מה שאמרו חכמנו לגבי התלמוד. חלק מהדברים עדיין נוגעים לימינו יום יום. בואו נראה כמה דברים שהוא כותב. ככה אני אתמצאת את זה, זה ארוך מאוד, אז אני תוך כדי קריאה אני כבר מתמצאת לכם את זה. דעות הרבה יש לכל אחד ואחד מבני האדם. אין אדם זהה לחברו, אין כזה דבר, אין תביעת אצבע זהה, אין תביעת עין זהה, אין דנ"א זהה. כל אדם הוא עולם ומלואו. כשאדם נפטר, מה כתוב בלוחות אבל? הלך לעולמו. כל אדם ואדם יש לו עולם משל עצמו לפי מה שהוא עשה בחיים. אין אדם שעשה בדיוק אותו דבר כמו השני, אין כזה דבר. קח את השני צדיקים הכי גדולים, תשים אותם על המשקל, אחד קצת יותר מהשני. אפילו מצווה אחת כבר עושה הבדל. אחד היה מבית עשיר, השני בא מבית עני. זה שבא מבית עני, היה לו איסורים ודוחה, כבר התורה שלו שווה פי מיליון יותר. כתוב, מצווה אחת בצער, כמו מאה שלא בצער. ככה כתוב. בקיצור, אז כותב הרמב״ם, דעות הרבה יש לכל אחד ואחד מבני האדם. יש אדם שהוא בעל חמה, כועס תמיד. יש כאלה עצבנים. אתה שואל אותם, בוקר טוב, משה, מה שלומך? מה אכפת לך? על הבוקר הוא כבר עצבני. אתה מנסה להיות נחמד אליו. כשאני הייתי ילד, היה זה אחד, היה לו קיוסק. הייתי יורד לקנות גלידה. אז נגיד, הייתי בוחר מהמקרר שלו גלידה. הוא עומד מעבר לדלפק. אז אתם יודעים שהיה לו עיתונים. אתם מכירים את הגלידות הארוכות האלה? הוא היה מגלגל את זה בעיתון. פתאום נזכרתי שאני רוצה גלידה אחרת. זהו, גזר דין מוות. איזה מבט הוא היה נותן לי. אני כבר אחר כך כבר ידעתי שעל הטעות הזאת לא חוזרים. לקחת, נגמר. אתה אומר לו, אפשר להחליף את זה? איזה מבטים, איזה מסכן. אחד כזה אין לו חיים. מבט שלו מקפיל לך את הדם. זה מזכיר לי על איזה מלך שהיה גם כן כזה עצבני, אבל היה נדיב, שלם טוב לפועלים שלו. איזה יהודי אחד בן 16 אמר, אני חייב עבודה דחוף. אמרו לו, מה אתה משוגע? אתה תלך לעבוד אצל האכזר הזה? מה, אתה לא יודע שכל מישהו עושה איזה פשלה קטנה? פשלה הכי קטנה! המלך הזה נותן בו מבט, כולם יודעים, מוצאים אותו להורג באותו יום, מה? אין לו רחמים. אבל תראה, הוא משלם פי חמש ממה שמשלמים בשוק. טוב, אז מה, מותר להיכנס לספק פיקוח נפש בשביל לעשות כסף? מי אמר שמותר? בקיצור, הוא לא שמע, הלך לעבוד. יום אחד, לעיני כל העם, היה ככה אספה, המלך יושב על כיסאו, והוא המלצר. הוא מביא איזה קערת מרק גדולה ככה, בעדינות, ככה שבטעות לא יהיה איזה פשלה. על המזל שלו המסכן, איך שהוא מגיע לפני המלך, אתם יודעים, לפעמים זה זז טיפה, הופ! טיפה עפה מהקערה, ככה בהילוך איתי, הופ! הוא כבר רואה את הטיפה ככה, הופ! נופל על המלך על החולצה. המלך מסתכל, כולם מסתכל, נהיה שדממה, כולם קלטו מה קרה, תוך שנייה נהיה דממה, המלך נתן לו כזה מבט, ישר השומרים והמתכוננים לקחת אותו. מה עשה היהודי? תפס את המרק, הכניס למלך הכל בפרצוף, שפך עליו את כל המרק. המלך הזה 20 שנה הוא מלך, עוד לא קרה לו כזה דבר. הוא קם כולו נוטף, כל העם, כולם עמומים, אף אחד, אפילו התינוקות הפסיקו לבכות. שור לא גאה. מהר המלך צורח, מחשב לגרדום, לגרדום, מחשב, לא, אין משפט, אין לו, מהר. מהר לוקחים אותו וכולם צועקים,
מנובל, מה אתה עושה למלך? עוד יהודי גם. קיצור, רגע לפני שתולים אותו, המלך הסקרנות אוכלת אותו. איך יכול להיות ילד בן 16 ככה מתחצף אליי? אומר לו, תגיד, לפני שתולים אותך, איך יכול להיות שהעזת אתה לעשות כזה דבר? איך? אומר לו, כבוד הוד מלכותו, אני מאוד אוהב את המלך. אם לא הייתי מכבד את המלך, לא הייתי עושה את מה שעשיתי. בגלל שאני מכבד את המלך, עשיתי את זה. אז עכשיו המלך בכלל מבולבל. אמר לו, זה נקרא לך כבוד? שפוך עליי ככה את המרק? הוא אומר לו, כן. אומר לו, איך זה? אומר לו, אני אסביר לך. כשאני הבאתי, אף הטיפה אחת קטנה בלי כוונה, אני בשר ודם, פגע למלך בחולצה. רוב העם שיושבים, בכלל לא רואים מה קרה. מבינים, אולי אף הטיפה. אם יראו שבאותו יום יארגו אותי על כזו טעות קטנה, מה יגידו כולם? איזה מלך אכזר, חסר צדק, הרג אדם חף מפשע, שפך דם ככה. אז מה, כשזה קרה, והמלך נתן לי את המבט המוכר שכולם יודעים, ידעתי שנגזר גורלי למות. אז רציתי שהכבוד של המלך לפחות ינצל, שלא יגידו שהמלך לא מלך, לא שופט צדק. אז שפכתי את הכל שיש סיבה מוצדקת שיהרגו אותי, שאף אחד לא ירנן נגד המלך. זה הסיבה. המלך שמע ככה, אורו עיניו. זה על זה הבן ישחי אומר, הבן ישחי הביא את המשל הזה, חיים והמוות ביד הלשון. אורו עיניו, מהר מהר עזבו אותו. ברגע אחד יתהפך הכל. איך הרמב״ם כותב בהלכות תשובה על בעל תשובה חילוני לשעבר? אתמול היה בזוי, משוקץ, מתואב, והיום הוא אהוב ורצוי וחביב. הכל מתהפך ברגע. בקיצור, המלך הפך אותו ליועץ שלו, יד ימינו, כמו בן שלו הוא נהיה. החיים והמוות ביד הלשון. לפעמים אדם עושה משהו נגד המלך, אבל כוונתו היא למען האמת. לפעמים אדם עושה משהו שנראה בעד המלך, אבל כוונתו בשביל הכרס שלו. אנחנו כאלה. עושים ככה, יש למשל אישה מארגנת לאיזה קלת טריה שבע ברכות. ויש אישה אחרת, גם כן מארגנת שבע ברכות. אחת יורשת גן עדן, אחת יורשת גיהנום. על אותה מצווה, איך זה יכול להיות? שניהם עשו את אותה השתדלות, עבדו, בישלו, הזמינו, ניקו. יש אחת עושה את זה בשביל שכולם יתאמו מהמאכלים שלה. איזה מבשלת היא. כולם יראו את הבית שלה ואת המטבח החדש. זה כל מה מעניין אותה, הקלה בכלל, המצווה. או שיעשו לה כבוד על זה שהיא עוזרת לקלה. והשנייה רוצה לשם המצווה. לפעמים אדם כלפי חוץ נראה, וואו, איזה צדיק. מה צדיק? תבדוק, תחבר אותו למכונת אמת. תראה שהכל הוא עושה לצורך עצמו. זה המציאות. בקיצור, יש אדם מאכיל את אביו אווזים צלויים ויורש גיהנום. ויש אדם מעביד את אביו בפרך ויורש גן עדן. איך יכול להיות? אחד שנותן לאבא שלו אווזים צלויים ומבזה אותו ומקלל אותו ומגדף לו איזה עול אתה ואיזה מטרד ועלוקה ומדבר עם אבא שלו קרה ומאכיל אותו סטייקים. הקדוש ברוך הוא אומר, מה זה? זה כיבוד הורים? זה נבל. והשני מסכן, אני אין לו סטייקים, מאכיל את אבא שלו קוצים. אבל מה? מכבד אותו, מדבר, כל כולו למען אביו. פעם היה איזה אחד שהיה גר בשוויץ, היה לו זקן ככה, פאות, חסיד. הבן שלו היה לו חנות בברוקלין, חנות של בשר כשר, גלת כושר. היה מוכר לחסידים. יום אחד הוא אומר לאבא שלו, אבא אני צריך שתבוא תעזור לי בחנות, הביזנס גדל, כולם קונים ממני בשר, ואתה, מה אתה עושה שם? אתה כבר פנסיונר בישיבה, גם פה יש ישיבות. שכנע אותו, אבא עזב את הישיבה בשוויץ, הוא היה יושב לומד, קצת מבוגר. הוא הגיע לברוקלין. כעבור חודש, אחד מהתלמידים שבשוויץ הגיע לניו יורק לביקור, עובר מהמקום לקנות שם בשר, מה הוא רואה? הזקן מגולח, פנים חלקות, משי.
להסתרק על הלחיים שלא אפשר. מה רע? אין פאות, שם איזה כובע קסקט ככה בקושי כזה. לקח לו כמה דקות לקלוט שזה הוא, תוך חודש. מהר מהר הוא טלפן לראש ישיבה בשוויץ. אומר לו, כבוד הרב, לא תאמין מה ראיתי. עכשיו הייתי בחנות של הבן של זה וזה, גילח את הזקן, הוריד את הפאות, כבר 80% חילוני נהיה. הרב אומר, מה? לא יכול להיות, זה 30 שנה לומד תורה, מה אתה מדבר? איך יכול להיות כזה דבר? אומר, תראה, כנראה ברוקלין השפיע עליו לרע, אני לא יודע מה להגיד. מהר מהר הרב מטלפן לו, בירר את הפרטים, מטלפן לו. אומר לו, מה אני שומע? חילול השם. אומר לו, כבוד הרב, זה לא חילול השם, זה קידוש השם. אומר לו, איך הגעת למסקנה הזאת? אפשר לגלח זקן שהיה לך כל החיים, זה קידוש השם? אומר לו, כן, כן, תאמין לי שאני יודע מה אני עושה. אומר לו, נו, תסביר לי שאני אלמד. אומר לו, כשאני באתי לפה, עכשיו הבנתי תוך כמה ימים למה הבן שלי קרא לי. הבן שלי הוא נוכל גדול. לפעמים מביא בשר כשר, לפעמים מביא בשר לא כל כך כשר. יש בו ספקות, בעיות, כל מיני דברים. באים אליו אנשים, שואלים, רוצים לבדוק את התעודת כשרות שלך, מי משגיח, מי בודק, מי השוחטים. יודעים, הוא יודע שיהיה לו בעיות אם יחקרו עליו. מה עשה? הביא אותי בתור תעודת כשרות, שאני יושב על הדלפק עם הזקן שלי והפאות. מאותו רגע שהגעתי, אף אחד כבר לא שואל יותר איפה התעודת כשרות. כולם רואים אותי בתור בעל הבית, קונים ממני, סומכים עליי. ראיתי שאני נהייתי מכשול לציבור בגלל הזקן שלי. לא הייתה לי ברירה, התגלחתי, הורדתי את הזקן שכל כך הרבה שנים גידלתי והקפדתי לעולם לא לגעת בו. גידלתי, גילחתי את זקני והורדתי את הפאות. עכשיו כולם שואלים איפה התעודת כשרות, וחלק יוצאים, מבינים שהדברים לא טוב. הנה אדם שבא, עושה לכאורה פעולה נגד השם, והקדוש ברוך הוא חוקר כליות ולב. גמרא מביאה איזה מעשה שהיה איזה אחד שמסתובב עם מגפיים מאור, וסט כזה, בלי ציציות, בלי כלום, נראה גוי גמור, בלי כיפה, סתם, אז כולם היו שמים כובעים, אבל שום סימן של יהודי. והגמרא אומרת שבא אליהו הנביא לשוק, שאלו אותו, מי בין העולם הבא פה? היה שם אלפים של יהודים, שוק יהודי, לא היה חילונים כמו היום, כולם היו חרדים אז, בזמן הזה. אז הסתכל אליהו הנביא על כל השוק, מצא איזה שני ליצנים, מה ליצנים? לא מה שחושבים היום ליצנים, מספרים בדיחות. הולכים לשמח אנשים, שרים להם, רוקדים, נותנים להם ככה איזה מילתא דבדיחות, לעודד את נפשם. אז השניים האלה שהיו מאוד מאוד מעודדים את המדוקאים, אליהו הנביא אמר, אלה שני אלה בני העולם הבא, מכל השוק. אחר כך היה עוד מעשה, מי? הוא הצביע על הזה שנראה כמו גוי גמור. רצו מהר ליהודי הזה שנראה כמו גוי, אמרו לו, תגיד, מה הסוד שלך? מכל האנשים, אתה הכי צדיק, איך יכול להיות? מה הוא אמר? אומר, אני מתערבב עם הגויים, הם לא יודעים שאני יהודי. כל מה שהם מתכננים ללכת ולהזיק ליהודים, אני מיד רץ לרבנים. מגלה להם מה המזימה, הרבנים מיד עושים תענית ומתפללים והכל מתבטל, וזה ככה כבר שנים. כל גזרה שהם תכננו על היהודים, רצתי לרבנים הקדושים, אמרתי להם, הם עשו תיקונים, ביטלו את הגזרה. הגמרא אומרת, היה אחד, קראו לו אבא אומנה. היה רופא, מקיס דם, אז בזמנם איך טיפלו באנשים? היו שמים עצות, עלוקות, לא עצות, עלוקות, והם היו מוצצות את הדם. זה מחליף את הדם בגוף, מוציאים את הדם ההוא ומכניס דם חדש. היום עושים החלפת דם למסוממים, אלה שיש להם הרעלת דם, מוציאים להם את כל הדם, ומהר מכניסים להם דם חדש. הם כמעט מתים, אבל אז מכניסים להם דם חדש, ואז הם כביכול קמים לתחייה. הרעלת דם זה נקרא. צריך הרבה כסף של הדברים האלה. בקיצור, אז ההוא היה כזה צדיק, שאלו אותו, מה הסוד שלך? אז הוא אמר, אני רופא. יש לי מחלקה לגברים, מחלקה לנשים. טוב, נו, זה ברור.
יש לי חלוק מיוחד שאני מלביש את הנשים, נגיד שאני צריך לעבוד עליהם, אני עוטף אותם ואני משאיר רק חור אחד, איפה שאני צריך לעבוד, כדי שאני בטעות לא אסתכל על הגוף שלה, שלא יהיה לי איזה עירור עליה. הוא התחיל לתת להם רשימה. עכשיו הוא אומר, יש אנשים, אין להם כסף, אז אני לא רוצה שהם יתביישו. אני שם סלסלה ואני שמתי, שמי ש... לפי מה שאתה רוצה לשלם, תשלם. זהו. לא, לא אומר לכם, אתה בא לרופא, פעם אחת אחי שבר את היד. הלכנו לאמרג'נסי רום, 3 שעות. לא קוראים לנו, 3 שעות הם כאבים. היד מתנפחת, כחולה, נראה ממש שטף דם. בסוף, אני רואה, כולם גמרו שם באמרג'נסי רום, ולנו לא קוראים. אני בא לפקידה, אני אומר לה, אנחנו פה כבר כמה שעות, למה לא קוראים לנו? היא מסתכלת, מה, לא קראו לכם? I'm sorry, it's a mistake. פתאום אני רואה הרופא יוצא. יוצא, בא ללכת הביתה. מהר אני אומר לרופא, רגע, אנחנו פה מהבוקר, היה כאן טעות. I'm very sorry, I have to go, אומר, אני גמרתי להיום. אני אומר לו, מה, יש לו יד שבורה. מתחילים להתווכח במסדרון, פתאום הוא אומר, אוקיי, what's the problem? אז אני אומר לו, תראה את היד שלו וזה, הוא אומר, תרים את היד ככה, בלילה, כל הלילה, תשען עם היד ככה, למעלה, הכל הסתדר. והלך. כמה ביל קיבלנו על זה חשבון? 1,450 דולר חשבון. שומעים? והרופא. הבנת מה קורה פה בעולם הזה? 1,450 דולר. עכשיו תבין, הוא לא אכפת לו, אתה עשיר, אתה עני. זה לא שהוא חשב, הוא ראה פה איזה ביל גייט ואמר, יאללה, נוציא ממנו תרומה. אנשים שעובדים פה כמו חמורים כל החודש באותו זמן, ומרוויחים 1,400 דולר כל החודש, על המשפט שיצא לו מהפה, הוא עושק אותו, לוקח לו חודש מהחיים. לא סתם כתוב בגמרא, הטוב שבא רופאים לגיהנום, אבל זה לא כתוב על זה, על הכספים. כי גנב זה לא משנה אם הוא רופא או עורך דין או חנווני, זה לא משנה, גנב זה גנב. הטוב שבא רופאים לגיהנום זה מסיבות אחרות, מה הסיבה, מי יודע? כי לא מאמינים באשם. א', בגלל שהם רואים שאנשים מתים כל הזמן, הם מאבדים ערך לחיי אדם. קל בעיניהם. יאללה, עוד אחד מת, לא מזיז לו. הוא יוצא, הולך למשרד אחר, לחולה החדש. לכל כלל יש יוצא מן הכלל, לא לטעות. יש רופאים צדיקים, לומדים תורה, ויש להם רגישות לכל חולה, ובאים אליו הביתה גם לבדוק אם הוא צריך. יש, ברור שיש. תמיד, כל דבר שכתוב בתורה ובגמרא, תמיד זה על הכלל. והתורה כבר הקדימה תרופה למכה שלכל כלל יש יוצא מן הכלל. התורה אומרת, מפורש, תמיד יש יוצא מן הכלל. אז דבר אחד, שאין להם ערך לחיי אדם. ודבר שני, כשהם מצילים בן אדם, מה הם אומרים? אני ריפאתי. והאמת, הם כמעט ולא עושים כלום. זה הכל הקדוש ברוך הוא. פעם חבר שלי התחנן שאני אקח אותו לאוטיסט, אז היה, אני לא יודע, אולי הוא עוד גר שם, הבן של הרב הורוביץ, היה לו בן, אז הוא היה בן 12, היום הוא אמור להיות בן 20 כבר, האוטיסט הזה. אז האוטיסט הזה הוא בן של הרב הורוביץ, הוא גר בבורו פארק, האבא שלו תלמיד חכם, יש לו מלא, כל הבית מלא ספרים, ובית קטן כזה, ועוני נוראי הבית, מסתכלים בבית, ישר מבינים, משפחה ענייה, סלון, 2 מטר על 3 מטרים, זה הגודל של הסלון. שולחן ושני כיסאות מצד אחד, ממש. כשנכנסים לבית, כל הספרים, אי אפשר לראות את השמות שלהם. למה? האוטיסט, יש לו שיגעון, הוא קורא את כל הצדדים של הספרים, תולש את זה. הוא עובר אחד אחד ותולש את הכל. אז אתה מהצד לא רואה איזה ספר, אתה צריך להוציא כדי לראות. ככה הבית הנראה. בקיצור, הבאתי את החבר הזה שלי, מה היה מפריע לו שהוא רצה לדבר איתו? שאימא שלו קיבלה איזה התקפת לב או לא יודע מה בדיוק, סטרוק, והוא קיבל הלם. הוא קפא לאיזה 10 דקות, הוא לא יכל לתפקד. ואחר כך הוא התקשר לאמבולנס, ועד שבא אמבולנס וניסו להחיות אותה, אז האמבולנס אומר, אז הוא אמר לאמבולנס, תראה, אני 10 דקות לא זזתי, לא ידעתי, מרוב התרגשות, לא ידעתי מה לעשות. אז האמבולנס הטיפש, מה אומר לו?
באמת, אם היית מתקשר לפני 10 דקות, ייתכן שהיינו יכולים להציל אותה. אז הוא, מאותו רגע נכנסו לו איסורי מצפון, הוא חי באיסורי מוות, שהוא בגללו אמא שלו מתה. אז הוא בא לאוטיסט, הוא שאל אותו את השאלה הזאת. אז האוטיסט אמר לו, טיפש מי שחושב שחיים והמוות זה ביד בני אדם. אומר לו, זה היה הגזרה שלה, איתך, בלעדיך, זהו, נגמר הסיפור, חד וחלק, מה? לא צריך להיות גאון בשביל להבין את זה. אתם יודעים, איך, הרי לפעמים הם נותנים מכות חשמל, פתאום אתה רואה בן אדם חוזר לחיים. אז אחד מהאנשים שמתו מוות קליני, הוא סיפר מה קרה, בזמן שהיו נותנים לגופה שלו, הוא, הנשמה שלו יצא מעל הגוף. עכשיו הוא רואה שנותנים באמבולנס מכות חשמל והגופה קופצת. קופץ? קופץ ככה נגיד איזה 20 סנטימטר באוויר ונופל. בום! נותנים, הגופה קופצת, נופל. אז הנשמה, אחרי זה שהוא חזר לחיים, הוא מספר, אני רואה שמקפיצים את הגוף שלי, אני לא מרגיש כלום. אין מערכת עצבים, הנשמה היא מחוץ לגוף. כל המערכת העצבים היא מקושרת עם הנשמה. בלי הנשמה אין שום כאבים. עובדה, אדם שמת, מוות קליני. אין לו דופק, אין לו חמצן. למרות שבעוד 20 דקות הוא יתעורר לחיים, בזמן הזה שהוא נחשב מת, אין לו חמצן, אין לו דופק, תשרוף אותו עכשיו עם סיגריה, הוא לא מצייץ. מתי הוא יתחיל לצעוק? שהנשמה תחזור לגוף, הוא יפתח את העיניים, הוא יתחיל להרגיש את השריפה. אתה רואה שהכאבים זה בנשמה, לא בגוף. הגוף לא מרגיש כלום. זה הכל הנשמה. אותו דבר זיכרון, אינטליגנציה, רגשות. הכל זה בנשמה, אין כלום בגוף. זה ברור. אז הוא אומר שבזמן שנתנו את המכות חשמל, הוא שמע את העצמות. העצמות חורקות. כי זה מזיז את כל המערכת מבפנים. אתם יודעים, אישה שיולדת, היא נחשבת חולה כמה זמן אחרי הלידה? מי יודע? 30 יום. כמה זמן? עד כמה זמן? בן או בת. לא, לא, לא טומאה, אני מדבר על חולה, חולה, חלשה, חולה שהיא צריכה עדיין להבריא, כמה זמן? שנתיים, 24 חודש עד שהעצמות חוזרות לאיך שהן היו. למה? בזמן הלידה כל הגוף שלה מתפשט. יש נשים שאחרי הריון אחד כבר הגוף שלהם לא יהיה אותו דבר. למשל, אישה שהיה לה גוף צר מלמעלה ורחב מלמטה, צר, אחרי הלידה החלק העליון נתרחב. אחרי שכבר היא רזתה והורידה את כל המשקל והכל, היא לא, הוא לא התכווץ כמו שהיה, הוא נשאר יותר רחב. נשאר יותר רחב הגוף. זה לא פשוט לגדל ילד, אני יודע, 9 פאונד, 4-5 קילו בתוך הגוף, עם הפלסנטה וכל מה שמסביב, זה... ככה זה עובד. טוב, נחזור לעניין. אז הרמב״ם כותב, יש אנשים שהם כל הזמן כועסים, כמו ההוא עם הגלידה. ויש אחד פעם בכמה שנים יכעס, פעם בכמה שנים, ויש אדם שהוא גבל לב, גאוותן. למה כתוב גבל לב? למה לא כתוב גאוותן? תמיד כתוב גבל לב, בתורה כתוב גבל לב, אותו לא אוכל, אני לא סובל אותו, הקדוש ברוך הוא אומר, קוראים לזה גבל לב, ללמד אותנו קל וחומר. היינו חושבים שאת מי הקדוש ברוך הוא לא סובל? אחד שהוא רברבן. איך אומרים? כל היום מספר על עצמו ומשבח את עצמו ומתפאר. אחד כזה זה כבר גועל. אנחנו נגלים מאחד כזה, אז הקדוש ברוך הוא בטח שנגל מאחד כזה. אבל אחד שהוא רק גאוותן בלב, אין לו אומץ להגיד. הוא מת להגיד, זה בזכותי. אבל הוא עוצר את עצמו, אז מה היינו אומרים? אחד כזה, וואו, תראה איך הוא עובד על עצמו. על זה מדובר שהקדוש ברוך הוא לא סובל אותו. שהוא גאוותן רק בלב. כי את המידה הזאת של הגאווה בניגוד לשאר המידות צריך לעקור לגמרי. כל שאר המידות, מספיק שאתה שולט בעצמך, אתה מדכא את המידות הרעות שלך, בסדר. רמב״ם כותב כל המידות, עוד מה תראו, אדם צריך להיות באמצע. לא קיצוני לפה ולא קיצוני לשם. במידה של הגאווה אדם חייב להיות קיצוני עד הסוף, שלא יהיה בו גרם של גאווה. ועל איזה גאוותן מדובר? בלב. פירוש, הוא עשיר וכל המשפחה שלו עניים, אז יש איזו מסיבה, מתכנסים כולם, הוא מת לברוח. מה אני עושה פה עם הטיפוסים האלה? הוא חושב, לא יגיד להם,
חייך, חיוכים מזויפים לכולם, חיבוקים, נשיקות, הם יודעים את כל הבלוף של המשפחות. שאתה צוחק גם בסביבה שאתה מסכים איתי. טוב, אפשר לשתות בזכותך. אבל אדם כזה אומר לעצמו, מה אני עושה איתם? בלב כבר עשה איסור חמור מהתורה. או חכם עם טיפשים, כולם שם פלגמטים, והוא גאון, הוא סובל, שומע איזה שטויות הם מדברים, עד שכבר מדברים דברי תורה של סופר עמי ארצות, הוא סובל, מה אני עושה פה? לא מדבר על רשעים, רשעים מותר לו לסבול, להסתכל עליהם מלמעלה. אבל אני מדבר על אנשים שהם טובים, רק מסכנים, הם לא יודעים הרבה תורה, מה הם יודעים? לא למדו ברמה גבוהה, הם אנשים קשי יום. אז הוא מרגיש, מה אני עושה פה איתם אלה? מורם מעל העם. אתם יודעים, על המלך, המלך כתוב שאסור שיהיה לו הרבה סוסים. בימינו, אם היו כותבים את התורה היום, אם הקדוש ברוך הוא היה נותן לדור שלנו את התורה, 90% מהדברים שכתובים בתורה היו כתובים קצת אחרת. למשל, לא היה כתוב לא ירבה לו סוסים, כי היום למלך אין סוסים. אז היה כתוב לא ירבה לו רולס רויסים, לא יקנה הרבה מרצדס. אבל העיקרון הוא נשאר אותו עיקרון בדיוק, כן? זו אותה גברת בשינוי אדרת, כן? כל העניין הוא שורש של האיסור, לא מעניין אותנו היום שבימינו זה השתנה קצת. אז לא ירבה לו סוסים. למה? סוסים זה כוחי ועוצם, תראה איזה מרכבה. כל סוסי מרוץ, סוסים כאלה, לא ירבה לו סוסים. נו, בסדר, מעלה, לא ירבה לו נשים גם. לא ירבה לו נשים. כי הנשים יתו אותו מעבודת השם. אז התורה נותנת רשימה של דברים שאסור למלך, ומה כתוב בסוף? שצריך שיכתוב לעצמו ספר תורה, שיהיה לו ספר תורה, שהוא יישא אותו בחיקו כל הזמן. איפה שהמלך הולך, הוא מחזיק איתו ספר תורה. מי רוצה להיות מלך? כל החיים שלך אתה הולך עכשיו עם ספר תורה ככה ביד? אפילו לא ביד. תגיד שיש לו שמש שמחזיק את זה בשבילו. זה תרחה. כל מקום שאתה הולך, אתה צריך לקחת לך... זה לא פשוט. מה כתוב שם בפסוק? שלא יהיה מצב שירום לבבו מעל העם. זה הסיבה. שילמד בו תדיר, כתוב. המלך חייב שיהיה לו... לא היה כמו היום בימינו, גמרות, מודפסות. אתה פותח, אתה מכניס את זה בתיק, היה הכל גלילים. הכל גלילים, גמרה היה בגליל, גמרה, שניים אוחזים בתלית, זה היה בגליל. אני ראיתי פעם גמרה של תימנים בגליל, בכתב יד. בכתב נוצה, בגליל. ככה היה. אז המלך מחזיק איתו את הספר התורה והוא לומד בו. גם לא היה רשי עוד, זה מדובר בזמן התורה, לא היה עוד פרשנים. לא היה צריך את הפרשנים שאנחנו צריכים היום. כל אחד היה יודע את זה, זה כבר היה טרי, ידעו. אז המלך לומד בגליל הזה, בתורה כל יום. למה? למה הוא חייב לקחת את זה איפה שהוא הולך? שבטעות לא יתגאה. עד כדי כך. ועוד כתוב על גאוותנים, שהקדוש ברוך הוא אמר, במקום שיש גאוותנים, אני והוא לא יכולים לדור באותו מקום. לא יכולים להיות באותו מקום. אם הוא שם, אני לא בא. למה? הוא מרגיש שהוא אלוה. לא צריכים אותי, תסתדרו איתו. אין שניים באותו מקום, שניים לא שולטים באותה כיפה. ככה היה. אז זה מה שהרמב״ם כותב, בדבר הזה אין פשרות. נו, הלאה, מה עוד? יש אדם שהוא שפל רוח ביותר, כמו משה רבנו, כמו הרב משה פיינשטיין, שמעתם עליו? הרב משה פיינשטיין מסופר עליו שהוא היה בישיבה, הוא היה שואל קושיות, פצצות אטום, ואף אחד לא יודע לתרץ, והוא היה מתרץ את הקושיות, אבל שהוא היה מתרץ, הוא אף פעם לא אמר איזה יופי, תירצתי. תמיד הוא דיבר בלשון רבים, ראיתם איך תירצנו? ראיתם איך תירצנו? פעם אחת, למרות כל הענבה שלו, אני הרי גרתי פעם בלואר איסט סייד, לפני הרבה שנים, לפני שעברנו למונסי. אז היה שם אחד אלכס, שהיה תלמיד שלו, לומד אצלו בישיבה, בתפארת ירושלים.
אני חושב שאז האלכס הזה היה בסביבות בין 40 ומשהו, והוא סיפר לי מעשה שהיה עם הרב משה פיינשטיין. מה היה? היה כמה ימים לפני ראש השנה, נגיד שבוע, שבועיים לפני ראש השנה, והרב משה פיינשטיין היה אגודת ישראל, הוא היה הרב, אחד הרבנים של, של אגודה, שיש להם כנס שנתי ויש הרבה חברים באגודה, והוא היה צריך לכתוב כרטיסי שנה טובה וברכה לכל החברים, כל התומכים, אלה שנותנים כספים, לגבירים. הרב לא ישר עכשיו למלא כרטיסי ברכה, אז מה היו עושים? היו לוקחים מהישיבה שני מתנדבים כל ערב. הם באים משמונה עד עשר שעתיים והם כותבים, לא היה כמו היום, פרינטרים, אתה מכניס במחשב, מדפיס אלף במכה. היו כותבים את זה בכתב יד. אז אלכס הזה באחד הלילות היה תורו, אז הוא מגיע בשעה שמונה, אז הם עבדו יותר משעתיים, נגיד משמונה עד 12, ארבע שעות נגיד. אז עכשיו אלכס הזה מספר לי שהוא מגיע, וכמובן הרב יושב לומד, אז הוא והחבר שלו והגברת, שלושתם כותבים. בעשר, כמו שעון, שעון שוויצרי, כל שם בעשר הוא היה לובש פיג'אמה ונכנס לישון. לא עשר ודקה, הוא אומר עשר, עשר, בול. היה לו מין קפדנות על סדר יום, נכנס לישון. הוא אומר, פעם אחת שהייתי שם, פתאום איזה שעה אחרי שהוא הלך לישון, פתאום הוא יוצא בבעלה מהחדר עם הפיג'אמה, בבעלה, כאילו ראה איזה, את מלאך המוות בחלום או משהו. הוא אומר, הוא רץ אליי, האלכס הזה מספר, הוא רץ אליי, תופס לי את הידיים, ככה בלב נשבר ונתקה. אלכס, אלכס, please forgive me, forgive me, סלח לי, סלח לי. אמרתי לו, מה קרה, כבוד הרב? לא הבנתי, חשבו לך, הוא לחלם אולי. הוא אומר, תסלח, תסלח, תגיד שאתה סולח. אז הוא אמר, yes, I forgive you, I סולח, סולח, אבל על מה? אומר, אתה בא עושה את העבודה שלי, ואני בטור כזה כפוי טובה הלכתי לישון בלי להגיד לך good night and thank you. הוא אומר, תוך החלום! העירו אותו משמיים. איך הלכת לישון, היה בן אדם עושה בשבילך את העבודה ולא אמרת לו thank you. בלילה טוב. מהר הוא רץ אליו. אומר אלכס, אומר תאר לך איזה בן... שאלתי אותו, אומר אלכס הזה, שאלתי אותו, איך נהיית כזה בן אדם? איך, איך, אני במיליון שנה לא יהיה ככה במידות. איך נהיית ככה? הוא אמר לו, לא נולדתי ככה. עבדתי על זה שנים רבות, על הדבר הזה, על המידות. הגאון מבינה אומר, תיקון המידות זה כל האדם. זה כל החיים, תיקון המידות. בואו רק נסכם את הדבר הזה ונסיים להיום. אז כותב לו כך, הרמב״ם כותב, ישו בעל תאוות. כל הזמן הוא בתוך תאווה. תאוות נשים, תאוות תכשיטים, תאוות בגדים, תאוות מכוניות, תאוות אומנות. אלף ואחת סוגי תאוות. מתאווה לכל דבר. מריח אוכל, הוא חייב להיכנס לקנות. הוא בא למסעדה, מזמין 20 סוגי סלטים, מנה ראשונה, מנה שנייה. עד שמגיע האוכל הוא כבר עומד להתפוצץ לו הבטן. הוא מזמין לפי העין, לא לפי הצורך. יש אנשים בעולם הזה, יש אנשים שהם אוכלים בשביל לחיות. צריך לאכול בשביל לחיות. ויש אנשים שהם חיים בשביל לאכול. הבנתם? כל הסיבה שהם חיים זה בשביל לאכול. יש אנשים שאוכלים גרעינים ומרקים. אוכל של טורקים. זהו, לא צריך, לא עוגות קצפת, לא בשר, לא עוף, לא כלום. פעם בשבוע תראה אותו אוכל איזה שני נגיסות מהדג, ויש אנשים, יש להם מבשל אישי בבית. פעם לקח אותי איזה אחד שהייתה לו איזה צרה למסעדה פה, הוא רוצה לדבר איתי אחרי ההרצאה. אז הוא הזמין לעצמו סטייק. אז הביאו לו את הסטייק, התחיל לאכול, קורא למלצר, it's not well done enough, זה היה יותר מדי אדום, no problem sir, לקחו, עשו, קורא לו למלצר, don't you have this black pepper that you put? מהר הביא, עשה לו ככה. אחרי כמה שניות הוא אומר, you made it too well done, I don't like it. אז הוא אמר, no problem sir, הוא אומר, איזה מלצר בעל מידות, לא תקע לו את המזלג בעיניים, הוא אומר לו, no problem sir, we'll replay, כנראה הוא קליינט חשוב שם. אז הלך, הביא לו סטייק חזק, כמה תלונות היה לו, בסוף לא יכולתי להתאפק.
אמרתי לו, תגיד לי, מה אתה בהמה? מה אתה? אתה בעל חיים? מה אתה? מה אכפת לך עכשיו? זה ככה ומה? הוא אמר לו, זה לא חם מספיק, תחמם לי. למה? הוא היה עסוק בלדבר, זה התקרר בינתיים. אמרתי לו, תוכל כבר, עזוב אותך מהשטויות, אתה צריך שיהיה ככה וצריך שיהיה ככה. זה מחלת נפש. כל התאוות האלה זה מחלה. תראו, שאנחנו אומרים לנו, יש איזה אחד שיש לו מחלת נפש, כולם רחמים עליו. ואנחנו כולנו, מבלי יוצא מן הכלל, והמבין יבין, חולה נפש בריבוע. יש כאן מישהו שהוא לא חולה בקנאה כל הזמן? שלא הולך לו בביזנס והחבר שלו עושה מיליונים ולא נשרף לו הלב? שירים את היד. יש כאן מישהו שרואה עכשיו איזה אחד קנה חליפה יפה עם איזה עניבה נוצצת ואומר, חבל שאני לא ראיתי כזה עניבה יפה. יש אחד שלא רואה שהחבר שלו תפס איזה מסתבל והוא אשתו ככה לא בדיוק מסתבל, והוא לא אומר, איפה אני הייתי באותו יום שהיא הופיעה? יש כל דבר, קנאה, כעס. יש מישהו שלא כועס, לא מתעצבן על כל דבר קטן. בקיצור, כל הבעיות האלה זה מחלות נפש. צריך לרפא את הנפש, הנפש היא חולה. אדם שהוא משלם במידות, אין לו את הדברים האלה, מה? אז ממשיך הרמב״ם ואומר, תראו, יש שהוא בעל לב טהור מאוד, ולא יתאווה אפילו לדברים מעטים שהגוף צריך להם. יש בעל נפש רחבה שלא תסבע נפשו מכל ממון שבעולם. מה שלא תיתן לו לא מספיק. מה שלא תיתן לו. כל הזמן מתלונן. עשה מיליון, עוד 5 דקות הייתי מחזיק את הפוזישן במניה, הייתי עושה עוד 200,000. מחר הרוויח, הוא מסתכל עכשיו יומיים. אומר, הוא מתווכח שהמניה תירד. למה? אם היא תמשיך לעלות, הוא אוכל את הלב. שהוא מחר מוקדם. כל הזמן, אין לו, כל הזמן מתלונן. זה מזכיר לי את המשל, אבא ובן החליטו לצאת למסע. יש להם חמור אחד. שמעתם את זה פעם או לא? אז האבא הושיב את בנו על החמור והם הולכים. אז היה להם איזה שכן שכל הזמן מתלונן. מה שלא תעשה, הוא מתלונן. אז השכן צועק, תראה מה זה, איזה דור. האבא הולך ברגל והילד יושב על החמור. אז הם שמעו ככה. אז הוא אמר לה, האבא אמר, טוב, תן, אני גם יעלה על החמור. תקרב קדימה, עלה האבא גם. השכן צועק, תראה מה זה אכזריות, צער בעלי חיים דאורייתא. שניים יושבים על כזה חמור זקן. שמעו ככה, אז אמר לבן, טוב, נו, אתה כבר ישבת, תרד, אני אשב קצת. ירד הבן, הוא צועק, איזה אבא אכזר. הוא יושב והילד מסכן הולך ברגל. האבא גם ירד, אז הוא צועק, איזה שכנים טיפשים יש לי, יש להם חמור והם הולכים ברגל. טוב, זה עם השכן, ניחא, זה עם השכן. ככה הם עם הקדוש ברוך הוא גם. לא הייתה לו אישה, בוכה בתפילות, אישה, קיבל אישה, מתחיל להתלונן, למה היא שמנה? תעזור לה להרזות. רסתה, למה היא לא יודעת לבשל? כל פעם יש לו משהו. למה? הנפש שלו, איך הרמב״ם אומר? מתרחבת. טוב. אחר כך, איך כתוב? אוהב כסף, לא יסבע כסף. אחר כך, יש אדם, אפילו אין לו כלום, הוא לא משתוקק לכלום. מה שיש הוא מבסוט. בסדר גמור. מצוין, מתאים את עצמו למצב. אחר כך הוא כותב, יש דברים של האדם שהוא נולד איתם, ויש דברים שהוא מפתח אותם במהלך חייו. יש טבע אנושי של בן אדם. למשל, הילדים, אתה כבר רואה מגיל קטן, מי עצבני ומי לא. יש ילד נחבא אל הכלים, ביישן, רגוע, השני רק תתקרב אליו, צורח בסופרמרקט, גמר עליך. אז אתה רואה, הוא נולד ככה, זה מהחיים הקודמים שלו. ממשיך, הרמב״ם אמרתי לכם, הוא אומר ככה, מי שעושה את עצמו פרוש מן העולם. מכירים את אלה שהולכים יחפים, בגדים קרועים,
לא רוצה ליהנות מהעולם הזה, אדם כזה זה סתם בלוף אחד גדול. סתם בלוף אחד גדול. תתלבש כמו בן אדם, תתנהג כמו בן אדם, מכונית אתה צריך, תקנה מכונית נורמלית שנוסעת. לא אמרתי שתקנה את המכונית של הנאצים ותשלם 100,000 דולר, זה גם טמטום. מכונית טובה, שתיסע כמה שנים בלי שום בעיות, אין בעיה. אתה לא חייב לקנות אחד שכל יומיים תתעקע ותבזבז את הזמן שלך. ובגדים, אל תתלבש בגדים קרועים ויד שנייה. תקנה חליפה נורמלית, בינונית. כל דבר בינונית, אוכל נורמלי, בריא, אין בעיה. בית, אם אתה צריך גדול, אורחים, תקנה בית גדול, אין בעיה, זה טוב. תביא, בית כנסת, אורחים, יש לך הרבה ילדים, מצוין. עזוב אותנו מהפוזות והמשחקים, במיוחד לא בדור הזה. יש הרבה דרשנים, נתנו, נגד זה, בסוף הוא בעצמו יותר גרוע מהכל. מה אתה עושה? מותר ותעשה, רק מה, אל תהיה מכור לזה. היום יש לך, מחר יקחו לך, אל תהרוג את עצמך. יש אדם, יש לו 100 מיליון דולר, הוא מפסיד במכה מיליון, הורג את עצמו. טיפש, נשאר לך 99. הוא לא מסתכל מה נשאר, הוא מסתכל על הכאב של ההפסד. לכן אדם אסור לו להתנהג. יש כאלה באים לישיבה, שבועיים הוא בישיבה, מרגישים מוגה לכינוח. נגיד, המשפחה שבשלל הישיבה, שלחו הוגת קצפת, נגיד. פתאום הוא לא אוכל. מה קרה? הוא נוגע. לא, לא, אני לא נוגע יותר בדברים האלה. שבועיים הוא שומר שבת רק. חילוני מלידה, 20 שנה חי בתאבות, נשים, דיסקוטקים, בחורות, ארוחות לא כשרות. פתאום אחרי שבועיים הוא נהיה בבא סאלי. אחד כזה תוך חודשיים שלוש חוזר להיות חילוני מובטח, אין לו בסיס. צריך לבנות, אדם צריך לבנות את עצמו מדרגה מדרגה. איך אומרים? slowly אבל maturely. לא להישאר 20 שנה באותו מצב, גם זה לא טוב. 20 שנה נשאר באותה רמה. אדם שעומד, הוא מפסיד את התכלית של החיים שלו. כתוב על המלאכים הם עומדים. מלאך הוא נקרא עומד. למה? מהרגע שהוא נברא, הוא תמיד נשאר באותה רמה רוחנית. אין אצלו עליות וירידות, אין לו יצר הרע. אין לו עליות ונפילות. אדם הוא זז. אם אדם נגיע למצב שהוא עומד, העמידה זה נפילה. כי הזמן ממשיך ללכת. זה כמו אדם שעומד והשני שממולו נוסע. בגלל שהוא ממשיך להתרחק ואתה עומד במקום. אתה לא מתקדם, אז אתה מפסיד. זה הנקודה. לכן אדם צריך להיות, כמו איך אומרים, הגיוני, לא עם זה. גם כל אלה שחוזרים בתשובה אחרי חודש ומגדלים פאות כאלה של איזה קושי ממבו, עפים ככה ברוח, יומיים הוא בתשובה, לא יודע, שתי הלכות כבר מגדל כזה זקן פרוע, ומתלבש כמו איזה אחד ממאה שערים, גם זה לא טוב. זה סתם חיצוני הכל. הכל חיצוני. הדור הזה בכלל יש לו מחלה שזה הכל חיצוני. שום דבר לא פנימי. צריך אדם, נכון שלפעמים החיצוניות, לא לפעמים, החיצוניות מביאה לפנימיות. כשאדם שם כיפה זה מיד מציל אותו מהרבה עבירות. הוא מתבייש. הוא היה מתחיל עם אנשים ברחוב. כל אישה שעובר. עכשיו הוא שם כיפה, לא יוצאים לו המילים מהפה, מהבושה. יש כאלה שכבר לא אכפת להם מכלום, גם אם זה עושים. אבל בדרך כלל זה כבר גדר לאדם, או את הציצית, אותו דבר. אדם שם ציצית, הוא מתבייש. מתבייש. אז אתה רואה שבזכות חתיכה של $2 ששם על הראש, מציל אותו מעבירות של קרת. תדעו לכם, אחד המצוות הכי גאוניות, ובזה נסיים להיום, זה הכיפה. כל החכמולוגים למיניהם, ואני כבר שמעתי את זה מאות פעמים עד היום, כל מקום שאני הולך אותם תירוצים. כיפה זה דרבנן, זה לא מהתורה. זה לא חיוב, זה מנהג. כל מיני כאלה דברים. א', בשולחן ערוך זה הלכה, זה לא מנהג, זה הלכה, זה נפסק להלכה שאסור ללכת 4 אמות ללא כיסוי ראש, זה א', ב', גם אם זה היה מנהג, וגם אם זה היה רק דרבנן, והכל מה שתגיד אתה צודק, במבחן התוצאה זה אחד המצוות הכי גאוניות שיש. אתן לכם דוגמה. אתם זוכרים שאני הייתי פה בקווינס, בהושענא רבה כל הלילה שם, ישבנו, למדנו כל הלילה. נגמרה התפילה, אני יודע, בסביבות 9 בבוקר, 8:45 בבוקר, עשו שם ארוחת בוקר, כל הצדיקים. ונצאתי לכיוון מונסי, עכשיו אנחנו ערים כל הלילה, אני גם בלילה שלפני לא יצא לי לישון, לא היה לי זמן בצהריים לנוח, כבר אני תשוש, מתפלל שהעיניים שלי יישארו פתוחות עד שאני מגיע לבית. 10 מייל לפני מונסי, התפוצץ לי גלגל. זה כבר עוגמת נפש גדולה, כן?
ואני לא בדיוק אחד שיודע להחליף גלגלים, אני בא מחפש את הג'ק, אני רואה המנואל הזה שצריך להרים את האוטו, חסרה, אין. לא עברה דקה, כל דקה או שניים אוטו עוצר לי. המכוניות שנוסעות, כל שנייה רואים אחד עם כיפה, כל אוטו דתי שעובר ישר יורד לשוליים. You need something, you need help. אם הייתם, הלוואי שהייתי מצלם את זה למצלמת וידאו, הלוואי, תאמין לי, זה היה שווה כמו מיליון סמינרים ביחד. השעה הזאת שהייתי תקוע שם, הוא הגיע ממונסי לעזור לי במיוחד, התקשרתי אליו. כל שנייה, אנחנו יכולים לשאול אותו, הוא עד, כל שנייה עוצר, עוצר, מה אתה צריך? אחד מביא לי ג'ק. עכשיו אנחנו רואים שאנחנו לא יכולים לפתוח, אחד אומר לי, אני אסע להביא ספרי, 10W40, אני אחפש פה באחד החנויות, הוא בכלל נוסע הביתה. גשם יורד, אף אחד לא אכפת לו. כל שנייה, אני כבר הייתי כבר עומד עם היד, אני אומר להם, סו, סו, לא צריך עזרה. מה עשה את כל זה? הכיפה. לא היה לי כיפה, היום משאירים אותי שם עד יום טוב, ערב חג. מי היה עוזר לי שם? מובן? כיפה מצילה לפעמים חיים, מה אתה חושב? רואים בן אדם עם כיפה, עוזרים לו, רצים, זהו. יודעים, זה יהודי, זה הסימן שלנו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.